שאלה, מה זה אומר שמה? זה סרטון שהחלטתי לעשות בצורה מאוד ספונטנית. זה צוות שאני יצרתי, הוא לא 498, הוא לא מקס ולא נעליים, אבל צוות זה צוות ואי אפשר להתלות להתכנן. הצוות כמעט המושלם שהראיתי לכם כבר בסרטונים קודמים. בעצם אני אוהב להשתמש בדבורה בכל מקום שאני יכול, לא באמת, אבל יש יוטיובר שעושה את זה. אני פשוט כשדבורה, כשאני רואה שאני יכול להשתמש בדבורה, אני כן מנסה, כי דבורה עד כמה שהוא לא נראה לי חזק הוא כן יעיל. כאילו לא היה פעם אחת ראיתי דבורה ואמרתי אותי אוי, אי אפשר להשתמש בו, אבל אלא אם זה צוות של סופר סיין או משהו בסגנון. אבל חוץ מצוותים כמו סופר סיין וכאלה, לא, אוי, זה יפגע בכלל. זה פגע, אוקיי. דבור הוא דמות מאוד מוזרה, אפשר לשים אותה מצד אחד בכל מקום, ואז לא באמת אפשר לשים אותה בכל מקום. כמו שניסיתי להגיד, דבור הוא מוזר. בוא נתקדם קצת ברדוק, אני יודע שאתה מנסה להרוג אותי, אבל אני אשים פילינג סטופד. בוא, אני מקבל הרבה דרגון בוס. פשו, תזהרו הברולי הזה החינמי שאם לא עשיתם לו עדיין גריינד, תעשו לו גריינד, הוא מאוד טוב כפי שאתם רואים עכשיו. בזמן. רק באולטימט יש לו את החרט הזה שהוא חסים לבלסטאטה, אז תיזהרו עם זה שלא תראו היי הוא הצליח לחסום בלסטאטה, זה אומר שהוא תמיד חסם בלסטאטה. לא, זה לא עובד ככה. וואו, אני מקבל דרגון בול מאוד מהר. אני חושב שהקרב הזה היה ניצחון מוחלט בשבילי בגלל זה. טוב, לא ניצחון מוחלט, אבל אני די ניצחתי פה. אומר את זה ועכשיו אני הולך להשתתח על הרצפה. אני יודע שהוא רוצה להרוג את דבורה כמה שיותר מהר. זה לא היה חכם רוב הזמן, אבל הפעם זה כן היה חכם. העליתי בדיוק את כמות החיים שהוריד לי. אוי, זה מבאס. לא הצלחתי בזמן. אל תערוג את הברולי. חכם, כי הווג'יטה הוא שורד רייזן ראש. יציב. אני אעשה 3 קרבות עם הצוות הזה, ואז אני אסגור את הסרטון הזה, כי יש לי מחר מבחן בהיסטוריה. הברולי אדום היה רוב הדמג. כן, אנימציה של הקיבלסט נפלה לחלוטין. לא התחמקתי, נכון? לא, לא התחמקתי. לא יכול לנצח פה. אוקיי, גוג'יטה. אולטימט. או שאתה הרוג, אני שם. נייס, יש לי הפתום. זה היה קרב קרוב. כבוד לבן אדם הזה, שהצליח לעשות רייזן ראש הברולי האדום. הברולי האדום גם לא מקס, אבל הוא על... חסר לו איזה 3, כאילו... אז הוא עושה 500 דמג' פחות, כאילו... זה לא כזה גרוע. הווג'יטה זה לא קרוב למקס, ודבורו מקס, אוו, סי, זה הראשון מסוג סי שהצלחתי להשיג. אתם יודעים מה, בואו נשדרג אותו, אולי נשיג איזה אחד טוב בשם שינוי. לא ניסיתי יותר מדי כאלה עד עכשיו, אבל בואו ננסה. אל תישאר סי. אוקיי, בי, אז כנראה
S. S. תהפוך להיות S. תהפוך להיות S. A. זה לא שרק הסלוט הראשון באמת היה משהו יוצא מן הכלל. לא נורא. בואו רק נסכים לזה. כן, זה כשגוג'יטה בלו יצא, אני הולך לציין. אני עוד שנייה חוזר. אוקיי, ראיתי שהסטמינה שלי הייתה מלאה, אז השתמשתי בה. עכשיו וג'יטה הוא כן מקס. זה ממש לא כיף לעשות אותם לרמה 2000. ברורלי, בוא נראה כמה חסר לו. כן, לברורלי כמעט ולא חסר כלום, כאילו. חסר לו השתיים האלה בצד הזה והשתיים האלה בצד הזה. אז הוא עושה משהו כמו 500 דמג' לסטרייק ולבלאסט פחות. דבורה מקס, 100% וגם קרירי מקס. השתיים האחרים זה פשוט לחזק את וג'יטה שיהפוך להיות סופר טנק ולחזק את גם את ברורלי וגם את וג'יטה, כי גיניו כשהוא בחמש כוכבים סטרייק אטאק לפריזה פורס וגיניו פורס HP. דרך אגב זה רק אחד מהם, זה לא יהיה, אם יש מישהו שהוא גם פריזה פורס וגם גיניו פורס, לדוגמה גיניו אחר, זה לא ייתן לו את שניהם, זה ייתן לו רק אחד מהם. אני די בטוח, אני לא 100% בטוח, אבל 99% שכן, אבל כן. עצוב לי. עצוב לי כל כך שאני אשתמש בקרן. איך הוא בכלל הגיע לרנק 30? אולי זה שחקן חדש? כאילו, מאז העדכון של ה-2000, אולי מישהו שפרש מהמשחק כי הוא עדיין משתמש ב-Ibritzen, שזה נקודה משל עצמה. אולי. זה הולך, אני אעשה 4 קרבות בגלל שהקרב הזה היה באמת יותר מדי מהיר. כאילו, די עם זה! די יוטיוב! אוי ואי. תראו כמה קרירי נושא. בואו לא נגזים. אוי זה, כאילו הטרנקס עושה דמג' יחסית, כאילו ברמה 1506. האמת הוא עושה די הרבה דמג', לא ראיתי בכלל שיש לו גואן. נייס. אבל עצוב. רואים מה אתה הולך פה, ילד. אני הולך לגרום לך לשתות. בוא נגרום לך לשתות. יש לי רק סטרייק, אז אם הוא מנחש שאני לא ינוטה, אבל לא אכפת לי שהוא ינחש. גם אם הוא לא היה 1500, ברגעים כאלה, אני לא משתמש ברייזן ראש כדי להרוג, אני משתמש ברייזן ראש כדי להוריד כמה שיותר HP. ואם אני הורג זה בונוס פי-10, אבל אם לא, אז לא, אני לא. בוא נגרום לך לפקות, ילד. ואז יש את קרין שעושה לכולם. אוי, רק עכשיו קלטתי ש... וואו, הצוות הזה די טוב. שניים משלושה דמויות בצוות הזה עושים איל. כאילו, איל דבור, לא עם קרין. זה צוות מאוד טוב. ואם יהיה קלף שעושה לכולם איל, נגיד סופר סיין 2, גוקו הצהוב, אבל אין לי אותו, אז כאילו, ייי. בכל מקרה, הוא יהיה מאוד טוב לצוות הזה.
כן, מאוד. כי הוא כאילו... זה יש שתי דיפנסיב יונט ויונט אחד שעושה דמיג, אבל... אחלה רעיון. אוקיי, אז לי יש עוד 20, עוד פחות מ-20 יום בגרות בלשון. תגידו לי, מי שצופה בסרטון הזה שיגיד לי, מה הוא עושה מבחינת לימודים, אם הוא לא בכלל לומד, אם זה מישהו בן 20. שכנראה לא צריך לצפות בסרטונים שלי, שלום לך בחור משועמם, אבל כן, תודה גם שאתה צופה בי. כאילו, אני אהיה מופתע אם אני אצפה בעצמי, אז... כמובן שאני צוחק כשאני אומר את כל זה. אני לא... פשוט אין לי בדיחות כרגע, כי אני... לג'נד זה משחק כזה שאתה צריך טיפה להתרכז כדי... זה אז... גם לחשוב על בדיחה, גם לחזור על החומר בהיסטוריה בראש, כי יש לי שבוע אחרי הבגרות בלשון בגרות בהיסטוריה, לא הדבר הכי קל. בוא נגיד את זה ככה. זה גם צוות טוב, אבל... תראי, זה לא מספיק חזק שיש את ברורלי ברקע. ראיתם? גם הסטרייק של ברורלי לא עובד. זה מעצבן. הוא לא השתמש בזה. למה אבל? אני לא הולך להשתמש ברייזן רק נדע. אני פשוט לא, אני מסרב. אני לא קורא לעצמי פרו, אבל אני די סבבה במשחק, אני חייב להגיד. אבל זה אני חייב, בזה אני מאוד לא טוב. מסתבר שגם היריב שלי לא, אבל בסדר. או, תודה לאל, אני יכול להחליף את הדבר. קדימה. טריי. נייס. הוא לא הולך להשתמש בסטרייק, הוא הולך לעשות קלף ירוק, אתם תראו, הוא הולך לעשות קלף ירוק. ידעתי. הבעיה היא שרק אם אני בוחר קלף, אני יכול לנחש. אם אני אנסה לנחש, אני לא אצלח. והפעם אני כן צריך להשתמש ברייזן רוק. כאילו, אמרתי שאני לא, אבל כיוון זה לאותו רגע, לא לאותו קרב. חצחיק. והוא לא הולך למות, אני יודע את זה. אני יודע שהקלף הזה עובד ככה. אל תדאגו לי, אני לא מטומטם. אני יודע איך המשחק עובד. קדימה, אני מחכה. זה לא היה חכם, לא הייתי צריך כאילו לתת לו להתחמק גם. אני שונא את זה. יכול להיות שהוא נמצא, צריך להתרכז יותר. לחלוב כמה שיותר באמת. עוד פעם, למה שאתה עושה את זה? אוי, זה כל כך מעצבן, אני חושב כזה.
עוד מעט אני אחזיר אבל את הצוות המקורי שלי לפני שהבור לי יצא והשקתי אותו וגם אני... לא מבזבזתי את זה, הצלחתי זה כזה בלתי הולך לבחור סטרייק אוקיי, הוא בחר אותו מראש גיניו, יש לו את גיניו, אוקיי, כן, זה הגיוני למה אני מטומטם? אם למישהו יש את גיניו או דבורה, אתם צריכים לדעת שהוא תמיד אבל תמיד ישתמש בקלף ירוק לא תמיד תמיד, אבל הרבה מאוד פעמים פליז, תעשה פרלייז אוי, תודה להם פרלייז פרלייז לא עובד ייי, פרלייז שפעל אבל לא עבד כמה שזה משמע מוצר עוד קרב, עוד איזה שתי קרבות, קדימה זה לא הליכה בפארק, שתדעו זה אף פעם לא הליכה בפארק לשחק בלג'ין אבל זה משחק כיפי לא רציתי, כן זה צוות מאוד מוזר זה כמו הצוות שהוא השתמש בו, אבל יותר הגנות והתקפות ודברים זה אני לא הולך לשחק איתו זה הצוות שאני מדבר עליו בקרוב ג'ננבה יש, בקרוב שלושתם יהיו 390 סליחה וברגע שזה יקרה אני סוף סוף יוכל לנשום ברכה כי זה הצוות שהשתמשתי בו במקור, לפני שברולי יצא ולפני שהשגתי את ברולי בוא נשתמש בזה כרגע כי זה הסרטון הפריזה פורס שהוא לא פריזה פורס אני לא הולך לקרוא לזה ככה אני הולך לקרוא לזה האחד עם קרירין באמצע גם לא, אני צוחק הנה הביג בוי להתחיל ככה זה הכי טוב לא משנה מה יקרה עדיף להתחיל עם דבורה במצב הזה כי אין לו שום קלף ירוק אוי בא לי כל כך לעשות מולטי על הפיוטר טרנקס כדי לראות האם אני אשיג אחד מהם כרגע הטרנקס זה האחד שאני הכי רוצה יחד עם הגוהן כאילו כל אחד מהם יהיה טוב לדעתי הצלחתי? הצלחתי, אוקיי. אוקיי, כן. להילחם נגד ברולי זה לא צחוק. אה, באמת? אני די בטוח שהצלחתי להתחמק בפעם ההיא. בוא תרגם פה. אוקיי, הפעם אני חייב להצליח להתחמק. למה? בולשיט! אתם ראיתם שלא היה לי. אחר הקטן הזה. ניתק אינטרנט. כי הוא ראה שאני מנצח כנראה לא יודע מה להגיד רק שאנשים שמשחקים לג'נד תפסיקו לעשות את זה People who play Dragon Ball Legend Stop Switch Internet Please אני מצטער אם האנגלית הזאת ירגה אתכם רק דקה וואו, התמונה הזאת היא כל כך יפה על המסך אני כל כך אוהב את הפריטיפלי הזה כאילו, תסתכלו, אתם לא יכולים להגיד לי 80 זה כמו 60 אלף בזה הקודם מעל 51 זה כמו 40 אלף אולי 5 כוכבים, אבל אתם לא יכולים להסתכל על זה ולהגיד לי שהקלף גרוע בהתחשב בזה שאתה לא צריך לבזבז אפילו לא קרונו קריסטל אחד כדי להשיג אותו אתם לא יכולים להגיד לי את זה כאילו הוא יותר טוב מגוג'יטה למען השם
שאם כבר מדברים, זה נותן לי רעיון. אם כבר מדברים על גוג'יטה. תנו לי רק שנייה אחת. אוקיי, נאפה כדי להילחם בברורלי, כי זה הביליטי של נאפה זה דמג' לסגול. להילחם בברורלי, באמת רק בגלל זה. וג'יטה סופר סיין בשביל... וג'יטה סופר סיין כדי להילחם נותן סטרייק אטק וסטרייק דיפנד. נשים את זה ונשים עוד. עכשיו ש... או מי גאד, זה לא טוב. 8-8. כמה אתה... 10-11, מי הלך איתך פשוט. ואז... אוקיי, גוג'יטה עכשיו, זה האחד הכי חשוב. הגנות, התקפות. שתי ההגנות שלו. שתי ההתקפות שלו וקצת בלאסט דיפנד. וזה. וגוג'יטה, נעשה שהסרטון הזה לא יהיה יותר מדי ארוך. הגנות, זה נותן לו... הגנה של בלאסט והתקפה והגנות, כי הווג'יטה הזה הוא all about defense. או שאולי נותן לו סטרייק, כי אז זה נותן לו בלאסט אטאק ודיפנס, זה נותן לו סטרייק אטאק ודיפנס, וזה נותן לו פשוט שני הדיפנס מאוד גבוה. כן, אני אלך על שני הדיפנס, אני אלך ככה. אוקיי, ורדיץ נותן קצת HP, כי לא היה לי משהו אחר לשים לשמור. אני יכול לשים הרבה דברים, אבל... אין לי סיבה. באמת שלא, אני פשוט אעשה את זה. ASZ, ASZ, ואז גוג'יטה. SSS! זה הולכת להיות בעיה. אוקיי, כן, זה הולך להיות. מזל שיש לי את נאפה. אם תסתכלו טוב, נאפה. 15 דמג' לכל כל סוג של דמג' לפרפל, בנוסף לכל האלה. הוא הולך לקרות ברורלי ראשון. זה כל כך הולך לקרות. עכשיו, הצוות הקודם נראה יותר יציב, אבל הצוות הזה לדעתי כאילו יותר דמג'. הוא יעשה יותר דמג'. גם שלושתם פה הם סטרייקרים. שלושתם נותנים קלף אדום לפרצוף, אגרופים, אז כן, זה טוב. אף על פי שאני די בטוח שהפריטו פליי ברור לי מביא קלף אחד וקלף אחד. והשאר מביאים סטרייק, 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 אז יהיה לנו שמונה טכנית, כי אתה מתחיל עם שלושה. שמונה סטרייק וארבע בלאסט, אני חושב. כביכול, אני עדיין לא מבין איך זה עובד, כי יכול להיות קרב שלם שאני לא משיג ספייש, כאילו את הירוק, ויש לי את דבורה בצוות. אז זה אומר שאמור להיות לי שתיים ירוקים, זה מכפל את הסיכוי, אוי, והזמיר. המסך, כן. אני חייב להשיג עוד טלפון חדש. הוא התחיל עם קנגוקו ולא התחיל עם בוי. והייתי אמור להצליח להתחמק מזה. בואו לי. כל כך קשה. משחק. איזה כיף, מישהו שהאינטרנט שלו גרוע. כאילו לא ראיתי את זה בעבר. ותחליף לגוג'יטה. תודה, ברורלי. I don't give a shit. אוקיי, זה לא היה חכם מצדו. אוי, צריך לעשות קיק קאנסל. שוב, תחשוב, אתה יודע לחשוב, נכון? קיק קאנסל, אוקיי.
זה לא יעבוד, הוא יצליח להתחמק מזה. שים קיבלסט! זה לא עושה כל כך הרבה דמג, אבל זה מספיק בשבילי. זה עושה יותר ממה שחשבתי. וזה עבר. אוי, האלה שמשתמשים באינטרנט כדי למצוא את זה כזה מחרפן. ואתם יכולים לראות, כי מדי פעם אני לוחץ וזה לא זז. הוא בטח יש הרעי ונבר שחקר. או שהוא ינסה את האולטימט. אוי, האנשים האלה. זה לא נחמדים. כאילו, זה יכול להרוג. זה מאוד יכול להרוג. האינטרנט השנייה אחת לא היה טוב. לא נורא לפחות על השינה לקהל כאן. אל תחרו סטרייק ילדים. אוי. אוי זה. כמובן שאני לא הצלחתי באולכן את זה. הוא עדיין חי. I don't give a crap. Die, Goku. Absolutely die. ועכשיו אתם רואים את הכוח של גוג'יטה. אני בכלל מוביל כל הקרב הזה. זה יצליח, זה יצליח. וקיבלתי פיינט למרות שהוא מת. זה די מלחיץ להילחם מולו, ברורלי הסגול, זה באמת מלחיץ. במיוחד שרוב הזמן שאני נלחם, אני משתמש בו. אז אני כאילו לא באמת מבין עד כמה ברורלי הזה חזק, אז אני עוד יותר נלחץ. גם לעשות סרטון זה לא קל יחד עם זה. בכל מקרה, זה היה הסרטון. באתי להגיד, מקווה שנהנתם, אבל יש לי משהו לעשות לפני. זה לא להיתקע במסך, שנייה אחת. אנחנו נסיים את זה עם מה שאני אומר לאף אחד לא לעשות, כאילו אני אומר לכל מי שאני מכיר, לא לעשות את ה-20 האלה, כי אתה מקבל טיקט. אבל זה מאוד בקרוב מסתיים, אז אני רוצה לפחות פעם אחת לתת לזה כבוד. רק שזה לא נותן לי כבוד. וואי, ג'אקו הולך לעלות לעוד כוכב. איזה כיף. כאילו, הירוז יונט, כל ההירוז הם לא טובים. יש כאן אקסטרים ש... וואו, מה עשיתם עם האקסטרים האלה? ייי. אני מדלג על עוד ג'אקו. לא ידעתי שיש שתי הירו ג'אקו במשחק. וואו, איזה כיף. אנחנו מקבלים את כל הקלפים הכי טובים במשחק, כפי שאתם רואים. פייר סומן, פשוט פייר. בואו ניתן לנו מה צריך לרוץ. פייר, פשוט פייר. פריזה, פשוט פייר. טקסט קטן. פשוט להבות על גבי להבות. ימת. פייר, אני עשיתי שתי מולטי. היה לי 20 טיקט, והסרטון מת. אוי, תודה לך. לפחות משהו. כי היה לי 20 טיקט, והסרטון פשוט הושמד. אין לי מושג למה. ברגע שסיימתי להקליט, הסרטון התחיל להיות בלו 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 בלו. אני אקח את זה. כמה אתה? ההתחלה של 6 כוכבים. אני עדיין אקח את זה, זה עדיין טוב, כי... זה 1500, זה סטטים של 1500. זה קצת יותר מ-1500, אבל... וג'יטה היה אחד הקלפים הראשונים שהתחילו לראות את הפאוור קריפ טיפה יותר מן... זה אומר שהוא הרבה יותר טוב. הוא יגיע ל-40,000 אם אני אעשה את כל זה. בהגנות, כאילו. ו-40,000 בהגנות ברמה 1500 זה בדיוק מה שאתה צריך, כביכול.
כדי להיות ב-1500. בכל מקרה, זה היה הכל. מקווה שנהנתם. מקווה שאתם שומעים על זה שעשיתי שתי מולטי ולא הסקתי ולא הצלחתי להראות לכם את זה. מקווה שאתם מתבאסים. תגידו לי, האם אתם רוצים... עדיין זה יוטיוב. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה סרטונים שמדברים על דמויות ספציפיות. כאילו, נגיד, סרטון שנועד אך ורק לפריט או פליי ברורלי הזה. פשוט להראות לכם מה הוא יכול לעשות, מה הוא לא יכול לעשות, ליצור כמה צוותים שבו אני מראה בכל צוות מה השימושים שלו. אם אתם רוצים, שלחו לי בסרטון תגובות, איזה דמות אתם רוצים והאם בכלל אתם רוצים. האם אתם הייפ לסרט שבקרוב הולך לצאת בכל העולם? לא יודע אם בישראל, אבל בכל שאר העולם. לסרט של ברורלי, אם אתם הייפ בשביל זה. והאם אתם... רוצים שאני אעשה אותו סרטון, היה סרטון על ה... רגע אחד, רגע. הסרטון היה על המיצי מיהו הקטן הזה, שאני מנסה לעבור. עכשיו, עם שלושת הקלפים הנוכחיים, אני לא יכול לעבור. פשוט לא יכול. אז אם אתם רוצים, אני אעשה כמה שיותר מהר את הפריזה הזה, ואנסה לעבור את זה איתו. אני לא אוהב את העובדה שאני הולך לעשות את זה, אבל אין לי בשום ברירה. בכל מקרה, כן, תגידו לי, האם אתם רוצים את זה? האם אתם רוצים סרטון שבו אני סוף סוף מקבל את ה-50 קרונוס פלאקר האלה? כנראה רק אותם, כן? שום סיכוי שאני אעשה את זה לא כל כך קצת זמן. הוא לא באמת רמה 2500 לדעתי, וגם אם כן, הקפיצה מ-2000 ל-2500 הולכת להיות קצת יותר מדי גבוהה, לג'נד. אתם הגזמתם, כי 1500 ל-2000 אתה עוד יכול לשרוד, כל השאר לא, כאילו מ-300 ל-600 לא, מ-600 ל-1000 לא, מ-1000 ל-1500, לא, אפילו יותר גרוע מכל השאר. לדעתי הקפיצה הכי גדולה עד עכשיו, עד ל-2000, כאילו מ-300 עד ל-2000, זה בין 1000 ל-1500, זה הקפיצה הכי גדולה. ואז הקפיצה מ-1500 ל-2000 זה קפיצה כל כך מוזרה, כי... אפשר לראות את הסטטים הקודמים, אפשר לחשב. 80,000 זה פחות או יותר 61,000 בסטרייק. אם היה לכם נגד סטרייק 80,000, אם לדמות יש סטרייק 80,000, אז כשהייתה 1,500, היה לה 60,000. זה כל כך מוזר לחשב את זה. וכל האלה עם הבדיוק 50 בהגנות, או ההגנות שלך חרה. מה קרה? אתה לא... כן, אתה לא טועים. ואתה גם 4 כוכבים, לא חשוב. כל אלה שהם 3... נגיד הברורלי הזה. אתה יכול לראות שהוא היה על 41,000 הגנות, סטרייק אטאק, ו-40,000 סטרייק דיפנס, לך, ו-40,000 בלאסט דיפנס, כשהוא היה ברמה 1,500. כל כך מוזר. בואו לא נצא מהסיום של הסרטון. מקווה שנהנתם. אם כן, תעשו מה שאתם רוצים. תנו לייק, תרשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון המעצבן הזה. ותעשו מה שאתם רוצים, כי אני לא מכריח. זה ערוץ יוטיוב שלי, תעשו מה שאתם רוצים. יש בטח ערוצים יותר טובים. בכל מקרה, אני הולך ללמוד קצת להיסטוריה, ואחרי זה ללמוד קצת להפתעה לערוץ. אני כבר הולך להגיד אותה ולהרוס את ההפתעה. אני הולך לנסות ללמוד להקליט למחשב. עם תוכנה מאוד מסוימת, שכנראה הייתי אמור לדעת ממזמן איך מקליטים דרכה, אבל על המחשב שלי זה סיפור אחר. אז אנחנו נדבר בסרטון הבא, יאללה ביי!